למה זה חשוב לקבל הכרה מהמוסד לביטוח לאומי לנפגעי תאונות עבודה? בואו תקשיבו. עובדים שנפגעו בעבודה, יש להם אינטרס מובהק לפנות למוסד לביטוח לאומי ולהגיש תביעה להכרה כנפגעי תאונות עבודה. וזאת לפני כל תביעה אחרת שעולה להם בראש. אם כנגד המעסיק, חברות הביטוח, תמיד צריך להתחיל אצל המוסד לביטוח לאומי, וזאת מכמה סיבות. דבר ראשון, כשעובד מגיש תביעה להכרה כתאונת עבודה, אין צורך להוכיח אשמה. עניין האשמה בכלל לא רלוונטי. קרתה תאונה בזמן העבודה, הביטוח לאומי משלם פיצוי. לא צריך להוכיח אחריות של המזיק, בית המשפט גם לא בודק אם יש אשם תורם לניזוק. תאונת עבודה, עניין האשמה לא רלוונטי, מה שמאפשר לעובד לקבל את הפיצוי שמגיע לו על הנזק שנגרם לו. נקודה שנייה וחשובה היא העובדה שתמיד אפשר לשוב למוסד לביטוח לאומי ולתבוע החמרת מצב בגין אותה תאונה שקרתה לעובד, ועל ידי כך עובד שהוכר כנפגע עבודה יכול בהמשך הדרך לקבל פיצויים נוספים בגין אותה תאונה שקרתה לו. דבר שלישי, הפיצוי שהעובד מקבל מהמוסד לביטוח לאומי מתבסס על שכר העבודה של העובד, והקצבאות המשולמות לו פטורות ממס ולא מתקזזות משכר עבודה נוסף שהוא מקבל. אם נפגעתם בעבודה, תמיד תתחילו עם תביעה למוסד לביטוח לאומי. אל תהססו לפנות אלינו ונעזור לכם לקבל את כל מה שמגיע לכם.